ענבר, בלי, רגע, לאט לאט. אבא יראה לך ואנחנו עושים את זה לאט לאט. להדליק נרות שלך. אז עכשיו אנחנו. הוא יחד איתי לברך. את יודעת לברך. ברוך אתה אדוני. עוד לא מדליקים. אלוהינו מלך העולם תשתוק. קצת זמן, תחכי קצת זמן. תחכי, תצמידי את הלהבות. תחכי שתשימי שם את זה. תסתכלי איך שאת מדליקה שם. יופי. יפה מאוד. לאט לאט. עוד לא נדלק. נו, תזהרי. לאט, יש לך עוד אחד. פה. רגע, הנה ביחד. נו, אז תעשי. תדליקי. חכי. וזה עוד לא נדלק. עוד פעם. אז לא תדליקי. תחכי פה. אז תחכי. תשימי את זה על יד הכתיב. ותחכי יופי, עכשיו יש. עוד אחד, לא נדע. עוד קצת, לא למעלה. בפתיל, איפה הפתיל? יופי. יפה מאוד. חנוכיה לי יש, דולקת באש, ותחליט על מה? על קטן. נך. חנוכיה שלי. חנו. נו קומי תשירי. חנו. את רוצה לעמוד על הכיסא שלך ולשיר סביבון? אז בואי תעמדי פה על הכיסא שלך ותשאירי סביבון. תסלם יצלם אותך. תעמדי, לא פה. תעמדי, תסתובבי לסבא ותשאירי סביבון. חנוכה. חנוכה. ותשאירי סביבון. טוב. חנוכה. טוב נעשות. את רוצה לעמוד ולשיר? אז תשיר. נר לי דקיק בחנוכה נרי עד בחנוכה נרי. את לא תשאירי, את כל הזמן שרה. תגידי לסבתא, סבתא, את מקושקשת. ענבר, בואי נשיר. שתת. שתת. את רוצה שנראה לסבתא וסבתא את הסביבון שקיבלת בגן? במתנה? לכבוד החנוכה? מי עשתה לביבות לי עופרת יסוד. לא, אמי עשתה לביבה חמה מתוקה. בוא נראה לסבא איזה סביבה. עכשיו את תקומי ותלכי לנרות. ענבר, תלכי לנרות רגע. תעמדי ליד הנרות. את רוצה לספור כמה נרות יש? אבל לא לקרצה. שבע. נו, תספרי. תני לסבתא את זה. מה זה? משהו.
אותי, פוקי, פוקי, מוקי. אוי, איזה שירים בואי נשיר? עוד. והמוקי בוקי בוקי. איזה שירים נשיר? בואי נעשה... לא נשיר. כן, כן, כן. נעשה... לבובה יש שני. לה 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 לה. שבי ותשירי. אמר לך, אם היא היפראקטיבית, הילדה אותי לא יודעת לשבת במקום אחד. בואי, תשבי. אמר שבי. בואי, אנה, בבקשה. עכשיו בואי נשאיר עם הידיים. רגע, זה תביא. בואי ככה. לבובה יש שני. עזוב אותה, ידעת אותה. עיניים. שבי. אז לעמוד בסדר, תעמדי. תסתובבי לסבא ותשירי. לבובה יש שני. שתי ים. אז תשבי. עדיף שתשבי שלא תשבי. מה, הוא מצא לך בחולצה? בואי נשיר. לבובה. נו, אבל תשירי יחד איתי. יש שתי. לה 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 לה. לבובה יש שתי. לה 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 לה. זה בסדר, החוצה. תגידי לי. יש. את יודעת מה? בואי נראה לסבא איך אנחנו עושים. אצבע לאצבע. נו, תספיק, בואי נעשה ביחד. לאן את הולכת? בואי נעשה אני ואת. אצבע לאצבע. היא רוצה סופגניה. סופגניה. לכי תחי תוכלי סופגניה. מה אני לא אצלח אחד? בואי שבי פה ותאכלי. אצבע לאצבע נחה. סיט. והנה כדור. אתה אכלת סופגניה? בער. לרגע לא יושבת בפריים אחד. עכשיו בואי נשאיר, תעשי, ענבר, תעשי ברי ברא. היא אוכלת את זה. ענבר, אולי תשבי בשקט 2 דקות? 2 דקות לשבת על הכיסא וזהו. נו? תני לסבתא את המביא, שתנגב את הידיים. בסדר, ככה. רגע, אני אסתכל לך. חכי. הנה, תחזיקי כאן. ותאכלי וניתן גם לסבתא. ברי, נו? ברי ברא, סברה, יפה, מה יש לך? מה יש לי כוסים בטוסיק? נו, את מתפלאה שהבת שלך היא כזאת? ואמא סופגניה? בואי נשאיר. מה עוד טוב ישו? למה את לא שואלת? ככה. תרימי רגליים. הנה רכזת. עכשיו תחזרי בחזרה, יא. לא, זהו, גמרנו. גמרנו? הנה רכזת. עכשיו בואי נשאיר. מה עוד טוב ישועתי לך נאה לשם. לזנביה. ענבר, מה את אוכלת? מה את אוכלת? סופגניה, סופגניה. יותר מדי. מזל שאבא סגר את הברגים טוב. איזה ברגים? שסבא. זה. חמם יצחי. תגידי לי, ענבר, מה את אוכלת עכשיו? טופקניה. טופקניה.